שלום לכם, לילה טוב. אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד כל הדברים המעניינים שהיו היום, אבל קודם זה. ביומיים האחרונים חסמה טוויטר לפחות שלושה אנשי ימין ישראלים מלפעול וחשבונם הושעה. הבחירות בפתח ולא יהיה מופרך לראות בקרוב חסימה של פוליטיקאים ישראלים, כמו הצעד האנלוז של טוויטר, פייסבוק ויוטיוב, לחסום את טראמפ, נשיא ארצות הברית, ובכך לסתום את הפה ל-75 מיליון אמריקאים שתמכו בו. אנחנו נמצאים בעידן שמשתנה לנגד עינינו. כשרק קמו הרשתות החברתיות, הן היו בשורה של פלורליזם, היכולת להתבטא באופן חופשי ולעקוף את הממסד התקשורתי והאינטרסים הכלכליים. העולם הפך פתוח יותר, מידע זרם חופשי. והנה הרשתות החברתיות קורטות את הענף עליו הן יושבות והופכות את עצמן לוועדת האורחים הישנה של פעם, זו שקמה בשנות ה-40. הם ינטרו מידע, יחליטו מי מקבל במה ומי לא. הם פוגעים בדמוקרטיה, פגיעה אנושה. הם פוגעים באמון של כל אחד ואחת מאיתנו, והם מנצלים את הכוח ואת הכסף שלהם כדי להנדס את תודעת ההמונים. תגידו שזו זכותם כי הם גופים מסחריים? התשובה היא לא. על פי החוק בישראל, אסור לעסק פרטי לעשות אפליה על בסיס השקפת עולם. טוויטר ופייסבוק הם עסק להבעת עמדות. הם לא יכולים לעשות אפליה בין צרכנים. לא יכול להיות שבעל בית דפוס בבאר שבע מחויב להדפיס מודעה של הקהילה הלהט"בית בניגוד למצפונו, כי אסור לו להפלות לקוחות, ולטוויטר יתאפשר להחליט למי הם נותנים להביע דעה ולמי לא. אפשר וצריך לתבע אותם. יש בעיה קטנה. הם גופים חכמים שיצרו לעצמם ישויות משפטיות אקס-טריטוריאליות שמאוד מקשות על תביעה נגדם. הם גם טוענים שהם לא אחראים על מה שנאמר אצלם. תשאלו את לינוי בר גפן כמה תלאות היא הייתה צריכה לעבור כדי לצבוע אותם. מה עושים? הנה ההצעה. מדינת ישראל צריכה לחוקק חוק שיכריח אותם לתת דין וחשבון על מעשיהם. חוק שאומר, אתם טוויטר ופייסבוק לא יכולים להחזיק בחבל משני קצותיו. או שאתם ועדת האורחים, ואז אתם אחראים למה שנאמר אצלכם, ואתם גם חשופים לתביעות, או שאתם לא ועדת האורחים ולא אחראים למה שנאמר אצלכם, ואז אסור לכם לערוך אנשים, שאם לא כן, תהיו חשופים לתביעות. הבנתם את זה, טוויטר? או שאתם הולכים למחוק לי את החשבון? ועכשיו לשאר חדשות היום. התחלואה ממשיכים להיות גבוהים ואחוז הבדיקות החיוביות עומד על כ10%. במקביל נמשך העומס על בתי החולים וגם מספר המתים גדל לצערנו וחצה את רף ה-4,500 מתים מפרוץ המגפה. בעקבות כך במשרד הבריאות ממליצים על הערכה של הסגר לשבוע לכל הפחות. הנה דברים שאמר היום יולי אדלשטיין, שר הבריאות. כרגע ודאי מבחינתנו להמשיך בהגבלות שקיימות. לראות שבתי החולים יחזרו למצב סביר יותר מבחינת המאושפזים. אם תינתן לנו אפשרות, נבקש הערכת סגר לפחות בשבוע ימים. ארגון הבריאות העולמי ממליץ לנשים בהיריון שלא לקבל את החיסון של מודרנה. עוד הם הוסיפו כי במקרים בהן האישה נמצאת בסיכון, דווקא כן כדאי להתחסן. נמשיך להתעדכן בעניין הזה. ובעוד מדינת ישראל נלחמת בקורונה, תראו את חבר הכנסת אלי אבידר מישראל ביתנו. הוא השתתף היום בהפגנה של מתנגדי חיסונים ודרכון ירוק שנערכה היום בירושלים. זאת אחרי שליברמן, ראש מפלגתו, הפיץ פייק ניוז לדברי משרד הבריאות, שלכאורה יש מאות חולים שנדבקו אחרי החיסון השני. ועוד מה שקורה בזמן שרובנו סגורים בבית, אלפים לקחו אתמול חלק בלווייתו של השייח מוחמד אבו נג'ם ביפו שנורא אמש במה שככל היה נראה היה חיסול חשבונות בעולם הפשע. אני מניחה שלא ראיתם ביקורת ציבורית על ההתקהלות הזאת ולא ראיתם מכתזיות שמפזרות את האלפים. לא זאת אף זאת, השייח קאמל חטיב, סגן יושב ראש הפלג הצפוני מהתנועה האסלאמית וחבר הכנסת אבו שחאדה הסיתו בלי בושה כנגד ראש הממשלה נתניהו והשימו אותו בחיסול החשבונות בין החמולות הערביות. الوضع اللي احنا موجودين فيه يا جماعه هذا مخطط سياسي وكل اللي واقفين هون بيعرفوا ومقتنعين انه اللي بيقدر يعمل عمليه ارهابيه بطهران لما بده بيعرف يخلص على الاجرام المنظم عندنا.
כן, הם גם הבטיחו לנתניהו שהוא עוד יתחרט על היום שבו הוא נולד. תדמיינו מה היה קורה פה אם חליל החרדים היו נושאים נאומים כאלה. היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט הודיע ערב לבגץ שההלוואה שקיבל ראש הממשלה נתניהו מבן דודו מילקובסקי היא מתנה אסורה. לפני כשנתיים קבע מנדלבליט שמדובר במתנה מותרת כי מדובר בבן דודו. עכשיו הוא שינה את חוות דעתו. בתגובה אמרו בליכוד שמנדלבליט שוב מתערב בבחירות. בבחירות הקודמות הוא הגיש כתב אישום תפור נגד ראש הממשלה, ובבחירות האלה הוא מבצע פליק פלק בעמדתו המשפטית תוך פגיעה בהגנתו של הממשלה. אין גבול הרדיפה ולמסע הצייד במטרה להפיל ראש ממשלה מהימין. ראש המטה הכללי רב אלוף אביב כוכבי עוטט הערב לממשלת ביידן בארצות הברית ופירט את עמדת ישראל בעניין חידוש ההסכם עם, הסכם הגרעין עם איראן. בדבריו אמר כוכבי שאין להגיע להסכם עם איראן גם אם מדובר בהסכם משופר. בתוך כך הנחה רמטכ"ל את צה"ל להכין תוכניות מבצעיות חדשות לטיפול באיראן. ראינו לאחרונה עם חילופי הממשל בארצות הברית, האיראנים הודיעו כבר שהם רוצים לחזור להסכם הקודם. אני מבקש לומר את עמדתי. עמדה שאני אומר אותה לכל המקבילים שלי כשאני פוגש אותם בכל העולם. חזרה להסכם הגרעין מ-2015, או אפילו אם יהיה זה הסכם דומה עם מספר שיפורים, היא דבר רע ולא נכון. הוא רע מבחינה אופרטיבית והוא רע מבחינה אסטרטגית. הוא רע מבחינה אופרטיבית מכיוון ששוב הוא יאפשר בסופו, ואולי אפילו לפני סופו, להשאיר כמויות, לפתח צנטריפוגות, לפתח אפילו את יכולות הנשק, עד כדי, מרגע ההחלטה, הסתערות לעבר פצצה. ברובד האסטרטגי הוא חמור מכיוון שהוא יציב איום בלתי נסבל למדינת ישראל, והוא יגרור ככל הנראה, התגרענות אזורית במזרח התיכון. לכן, כל דבר שדומה להסכם הנוכחי או להסכם משופר, הוא דבר רע. הוא דבר לא נכון שאסור לאפשר אותו. בינתיים, סגן שגריר ארצות הברית באום אמר במהלך דיון במועצת הביטחון שבכוונתו של הנשיא ביידן לחדש את הקשרים עם הרשות הפלסטינית לאחר שנותקו משנת 2015. מה שנקרא, צפויות לנו 4 שנים של רומן מלבלב עם ארצות הברית. לעניין הבא, ניסיון פיגוע בצומת גיטאי אבישר בכביש 5 סמוך לאריאל. מחבל התנפל עם סכין על רבת ליאן הרו שהדפה אותו עד שהמפקד הכוח נטרל את המחבל. נציין שהרו שהיא חיילת בודדה שעלתה לארץ מבריטניה לשרת בשירות קרבי. אז כבוד ליאן, אנחנו מצדיעים לך ולהורים שלך. ובשורות מעודדות, מדד בלומברג מראה שמדינת ישראל ממוקמת במקום ה-15 מתוך 53 מדינות, בדירוג המדינות המתמודדות הכי טוב עם הקורונה. ליד הכללי, ניו זילנד במקום הראשון, מקסיקו במקום האחרון. לסיום התחזית, מזג האוויר הנעים לקראת סיום, ובימים הקרובים צפויה לנו מערכת חורפית וגשמים ירדו ברחבי הארץ. שלג צפוי בחרמון, חמישי ושישי גשום ובשבת. עלייה קלה בטמפרטורות. עד כאן סיכום חדשות היום, ועכשיו נאמר שלום לאלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי. לילה טוב. לילה טוב, שרה. מה הכי מעניין, מה קרה עכשיו בשעות האחרונות? בשעות האחרונות איתמר בן גביר העלה איזשהו ציוץ לטוויטר שקורא לבצלאל סמוטריץ' להגיע ולהידבר איתו על מנת להתאחד. כמובן שבצלאל סמוטריץ' כרגיל לא עונה כרגע לאיתמר בן גביר, ובעצם עד כה מסרב להתאחד איתו. בסופו של דבר, אם אנחנו נסתכל על הסקר שפורסם ממש הערב, שערה, הוא מראה שבצלאל סמוטריץ' מחוץ לאחוז החסימה עם 2.2%, בעוד איתמר בן גביר, ראש עוצמה יהודית, עם 2.1%, שזאת מתמטיקה פשוטה. השאלה אם זאת מתמטיקה יותר מ-100,000 קולות לגוש הימין. כרגע כך זה נראה. השאלה אם סמוטריץ' מפסיד קולות כאשר הוא הולך לאיחוד עם עוצמה יהודית. יותר ממה שהוא כרגע נראה על פי רוב הסקרים שהוא מחוץ לכנסת הבאה. מה יכול להיות? אז איך אתה מנתח את זה? הוא שומר את האופציה עוד לחזור לבנט? באיחוד של הבית היהודי, עוצמה יהודית ואיחוד לאומי. כמובן, עם צירוף שאולי מפלגת נועם, אולי מפלגת צומת,
החיבור הזה יכול להניב בין 5-6 מנדטים, כך אומרים על פי כל בדיקה. אז איך אתה מסביר את הסירוב של סמוטריץ' להגיע למסמתן כדי ללחוץ אולי? כרגע, כמו שזה נראה, בצד יש איזשהו סוג של שקרון כוח, שהוא בטוח שהוא יוכל להיכנס לכנסת הבאה לבד, אולי בצירוף הבית היהודי. הוא מאמין שבסופו של דבר הוא יכול לעשות את מה שהוא עשה עם בן גביר רק בלעדיו, או שמה הוא חושב שבשבוע הקרוב הוא ובנט יד ביד יעשו שולם שולם לעולם, והם יתאחדו מחדש, מה שכבר אחרי שלו אחת, שזה מקטין את שניהם. מה אתה יודע על עמדתה של חגית משה, ראשת הבית היהודי, בתוך, בין שניהם? לפי מה שאנחנו יודעים, היא כרגע שמה את מבטחה בצל סמוטריץ', זה דברים שכבר סוכמו בעל פה עוד לפני זכייתה. היא ככל הנראה תהיה במקום השני באותה רשימה. יש ויכוח כרגע אם תהיה במקום השני או במקום השלישי. יתרה מכך, אנחנו יכולים להגיד ש... ממש הערב היה פריימריז בבית היהודי, דודי בן ציון זכה שם במקום השני, ובעצם היחידי שיהיה ריאלי לכנסת הבאה. מעניין, ואיש ראוי צריך לומר. בוא נדבר על מה שקורה בשמאל. מסתמן שאיציק שמולי יצטרף לכחול לבן. כן. אז... זאת מניה בירידה, קצת סיכון. נכון, זה פרסום שלנו בערוץ 20, שאומרת שלמעשה מה שרם שפע עושה מכחול לבן אל מפלגת העבודה בשאיפה, מתמודד בפריימריז ביום ראשון הקרוב, אז ככל הנראה איציק שמולי עושה את הדרך ההפוכה, והוא יחבור לבני גנץ בכחול לבן, בעצם לקראת הכנסת הבאה. המיקום עדיין לא ברור, אבל כנראה שבמקומות הראשונים, שלמעשה במידה וכחול לבן יהיו בכנסת הבאה, יבטיחו לו להישאר חבר כנסת לכל הפחות. כן. האמת שזה די מדהים מה שקורה גם בימין וגם בשמאל. בסופו של דבר אין פערים אידיאולוגיים מאוד גדולים בין העבודה, כחול לבן, יאיר לפיד, הם נעים סביב אותם נושאים ותחומי עניין, מה שנקרא. כולן מפלגות. הפערים הגדולים זה רק פערי אגו. חד משמעית. זה רק כמה טוב אתה תוכל להתברג אולי בכנסת הבא. גם בימין וגם בשמאל, כרגע כל מה שמפריד מחיבורים משמעותיים שיניבו או החלפת שלטון או שלטון ימין אמיתי, כפי שהיה קצת ממנו ב-2015, אלה פערי אגו. כן. ברור לכולם שחיבור בין איחוד לאומי, עוצמה יהודית, הבית היהודי ועוד, יכול להגדיל את גוש הימין. ברור לכולם שגם ליברמן כמפלגת ימין, גם שר, גם בנט, אם יצירו על תמיכה בנתניהו, זה יכול להוביל לממשלת ימין רחבה מאוד. אבל כל אחד מסיבותיו שלו, מימין ומשמאל, מעדיף להיות בעמדה שלו, שבסופו של דבר כרגע היא אומרת דבר אחד, כנראה שמדינת ישראל תלך לבחירות נוספות לקראת ספטמבר 21. עלל במילה, ענייני הסגר והכנסות, הצליחו להגיע לאיזשהן החלטות? בני גנץ הודיע שהוא לא יצביע בעד הערכת הסגר, ולמעשה יסכן חיי אדם ויפגע בבריאותם של אזרחי ישראל. כל עוד לא תהיה הסכמה על העלאת הכנסות והוצאת צווי סגירה. חשוב לציין שבסופו של דבר חשוב להעלות את הכנסות. זאת החלטה נכונה. אבל לשים את זה על המוזניים בכך שהוא לא יצביע לאחת הסגר. כי אם בני גנץ ושותפיו מהצד הפריטטי שלו לא יצביעו בעד אחת הסגר, הסגר לא יוארך. אם הסגר לא יוארך... לא, אבל אולי זה יגרום לצד השני להיכנע ולהגיד, אוקיי, אז תגדילו את הכנסות. יכול מאוד להיות שכן. ובסופו של דבר במשרד הבריאות רוצים, זה מכבר, להגדיל את הכנסות. השאלה היא בכמה. יש מקומות שרוצים להגדיל את זה מ-5,000 ל-50,000, כמו בצד של בני גנץ. יש מקומות שרוצים בצד הימני של המפה להגדיל אותם מ-5,000 ל-10,000. אם תשאלי דעתי האישית, גם צריך להגדיל אותם ל-500,000, כי בסופו של דבר אנחנו נמצא פה במאבק מאוד קשה. אבל בסופו של דבר צו השעה הוא להאריך את הסגר, וגם ביותר משבוע, כי מי שיסתכל היום על הנתונים, למעלה מ-4,500 נפטרים, 10% מאומתים, 9,000 מאומתים ביום, וזה שאנחנו 3 שבועות לתוך הסגר, זה רק בגלל המוטציות על שלל המקומות שהם הגיעו אלינו מהעולם. אם לא נאריך את הסגר בצורה דרמטית, התחלואה תעלה למקום שמערכת הבריאות לא תדע להכיל אותה. נקווה מאוד שלא. הלל ביטון רוזן, תודה רבה שהיית איתנו. שמחה לילה, לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו
אליכם, ועכשיו אנחנו נאמר לילה טוב לשניים. גלעד היימן, יועץ תקשורת ואסטרטגיה, ספוט תקשורת, לילה טוב לך. לילה טוב. ולילה טוב להודיה קריש חזוני, הכתבת המדינית של מקור ראשון. לילה טוב. בואו נדבר על מה שקורה ברחובות בימים האחרונים. אנחנו רואים התלהטות גדולה והולכת, חוסר הצלחה להשתלט על מה שקורה בערים חרדיות, בבית שמש, בבני ברק, גם בירושלים. ואני אוסיף, או שאני אוסיף אחר כך את מה שקרה ביפו עם הלוויות ענק של הערבים. אז בואו נדבר קודם כל על, על מה שקורה בין החרדים למשטרה. יש דרך לעצור את ה... אש הזאת, עוד היה. אני חושבת שהכל העניין הזה של אכיפת הקורונה, לא צריך באמת להגיע למראות אלה ברחובות, שאני לא חושבת שיש מישהו שנעים לו לראות אותם. עם הטיעונים שהם כן מפה, הם לא מפה, בסוף מראות לא נעימים. צריך לעשות אכיפה יותר חכמה, אולי באמת בנוגע למסדות הלימוד, כמו שלילת תקציבים באופן מנהלי יותר, בלי כשהשוטר מגיע לשטח וצריך לפזר את העניין. וכמובן שתמיד שאנחנו נתחיל לדבר על אכיפת הקורונה, העניין מסתבך עם המגזרים שכן אוכפים עליהם ולא אוכפים עליהם, עם התפילות בהר הבית שנמשכות, עם ההלוויה המונית ביפו שהזכרת, שנמשכת, שמתקיימת, ואז תמיד יש את תחושת האדם אנחנו כן והם לא, עם המצוקות של החרדים שבשנה האחרונה כולנו מאוד מכירים, הדירות הקטנות, הצפיפות, החששות הגדולים. כן. אני חושבת שהערב גם נוסף לזה איזשהו ממד פוליטי מעניין, כשבסקר של חדשות 12 כבר ראינו ש משמאל ברור, אבל גם מימין יש אחוז מאוד מסוים של מצביעים שאומרים, אנחנו רוצים קואליציה נטולת חרדים. זאת אומרת, העניין הזה כבר משפיע על הרצון לחיבור איתם באופן פוליטי, וזה עניין כבר... כן, אז זה נורא מעניין אותי לעשות את ההקשרים... מהותי, אני חושב, פרט המשמעות שלו בחברה הישראלית. כן, אז מעניין אותי לעשות את ההקשרים הפוליטיים, והאם אתם חושבים שמשתמשים בזה גופים פוליטיים, או התקשורת השמאלנית משתמשת בזה כדי להקטין את כוחם בבחירות הבאות, אבל לפני כן, באופן חברתי, אנחנו נמצאים פה על סיפו של, באמת סיפה של מלחמת אחים. אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר, לא גלעד? צריכים להיזהר, אני חושב שהבעיה המרכזית בסיפור הזה שבעצם נתניהו לא באמת אכף שום דבר במשך כמעט 10 חודשים, וכשלא אוכפים, דרך אגב זה אותו דבר קורה גם בחברה הערבית, כשלא אוכפים לאורך זמן, כשאתה כבר מחליט לאכוף, אז אתה נמצא בבעיה הרבה יותר קשה, כי אתה מגיע למקום שלא ירגיל לאכיפה, ואני חושב שבסופו של דבר אנחנו לא יכולים, לא מדובר פה בתקשורת, רואים פה אירועים, שרפו אוטובוס, רואים את הבטון שהושלח לפני יום וחצי על פסי הרכבת הקלה, רואים את התמונות שאני רואה עכשיו במסך כאן. הדברים מתרחשים, יש פה איזשהו משבר אמון, וכן, המשבר הזה נכון להיום, הפך להיות נתניהו בעצם ממקום שהוא בו אמר, אני רוצה ללכת לקראת החרדים, אני נותן להם איזשהו יחס שהוא קצת שונה מהיחס שאני נותן משאר המקום. אבל למה נתניהו? איך זה הגיע לנתניהו? יש משטרה. רגע, אבל שנייה, אני רק אגיד, אנחנו רואים הפרות של הסגר בהפגנות גם בבלפור, שזה היה בעצם ההפגנות הראשונות שפוררו את הסגר. כלומר, החליטו ששם זה בסדר, ומאז כל קבוצה הרגישה שדופקים אותה, והיא גם צריכה להוכיח שמותר לה. דרך אגב, בוא נסתכל, אני מסכים איתך, בוא נסתכל על האכיפה, או על נתניהו החליט להחריג את ההפגנות בשלב מסוים, לא להחריג, סליחה, בהתחלה הוא החליט להכליל את ההפגנות, זאת אומרת, הוא התעסק הרבה מאוד, הוא דיבר על ההפגנות, עכשיו זה לא רק נתניהו, בוודאי שזה לא רק נתניהו, זה אוחנה, זה המשטרה, אבל היה איזשהו ניסיון לייצר הידברות עם החברה החרדית, ופחות אכיפה. יכול להיות שזה היה גם נכון, אבל מה שזה הביא, זה הביא שלא הייתה באמת אכיפה, וכרגע, כשמחליטים לאכוף, אז נתקלים במראות האלה, ובעצם המראות האלה באמת חוזרים עכשיו גם לנתניהו ברמה הפוליטית, כשבעצם, אני חושב שזה היה, אם אני זוכר נכון, משהו כמו 61% שלא מעוניינים בממשלה עם החרדים, בעצם מעוטטים לנתניהו, יש לך פה בעיה. כן. כי עליך אין בעלה בלי החרדים, ולכן זה בסופו של דבר כרגע גם איזשהו בומר פוליטי. כן, זה קצת מצחיק שאותם כלי תקשורת שבאמת באופן מאוד מאוד מסוים מסקרים את ההפגנות של החרדים, גם עושים אחר כך סקר שגם אומר איך הסיקור שלהם השפיע על האנשים ועד כמה הם אוהבים בסופו של דבר חרדים או לא אוהבים. אני רוצה רק לסגור את הנושא הזה, העניינים הפוליטיים, הממשלה עובדת בתוך פוליטיקה, אין מה לעשות, יש הרבה מאוד גורמים שמנסים להשפיע, אבל הדבר הזה גורם לכך שלמשל לא מצליחים לאשר את הכנסות, לא מצליחים
להגיע להסכמה לגבי כמה זמן יימשך הסגר הבא הודעה. איך צריך לנהל כזה דבר שגם ייתן מקום לקבוצות שונות, אבל גם תהיה כאן מדיניות שמדינה מובילה במלחמה, כמו שאנחנו נמצאים במלחמת נגד הקורונה? אם באמת בעשרת החודשים האחרונים אנחנו במצוקה פוליטית של העניין הזה, אז עכשיו שאנחנו ככה פחות מ-60 יום לפני הבחירות, אז באמת עכשיו לבקש שיקולים מקצועיים זה כמעט משהו שהוא ככה בדיוני. באמת, זאת אומרת, לכולנו יש תקווה שהם יתעשתו, שההחלטות המקצועיות הן יהיו המובילות, ובאמת הן לא פשוטות, כי להאריך את הסגר זה לא פשוט, לא מבחינה כלכלית ולא מבחינה חינוכית, וכולנו, העיניים שלנו קלות, שילדים שלנו לא במוסדות חינוכיים, לא רק לחרדים, אבל בכל זאת, אם יש פה באמת מלחמה, ואם יש פה בעיה בריאותית אקוטית, אז אנחנו צריכים ללכת על זה. הבעיה היא באמת שחוסר האמון הוא כבר כל כך עמוק, שגם מהבחינה הבריאותית יש כבר איזושהי האשמה שאתם במובנים מסוים יכול להיות שהיא צודקת. זאת אומרת, יכול להיות באמת שהסגר הכולל הזה על כולם, כשיש מקומות שבהם התחלואה היא במובהק יותר חמורה, ורק נגיד שהיום שר הבריאות אמר, כן, רק נגיד ששר הבריאות היום אמר שאחוזי ההדבקה בציבור הכללי גדולים יותר מאשר אחוזי ההדבקה בציבור החרדי. זה מעניין. בוא נעבור לנושא הבא. בית המשפט העליון אישר היום את השימוש בניידים של יועצי ראש הממשלה. נעשה את עצמנו מופתעים. גילה. אמר השופט סולברג, לדעתי, בדיון הזה, שהייתה פה בעיה בהתנהלות של המשטרה, אבל הבעיה הזאת לא עולה לידי מצב שצריך שמצדיק בעצם את פסילת הראיות. החקירתי הזה. עכשיו, אני חושב שהדיון הזה הוא צריך דיון הרבה יותר רחב, הדיון הזה לא צריך דיון על אופר גולן ועל עורף, הוא צריך דיון על עצם, בעצם החדירה כאן לפרטיות, ובאיזה מקומות המדינה, המשטרה, נכנסת לטלפונים, לפרטיות של האנשים. לא בטוח שאותו אירוע של אותה ניידת, מה שזה היה שם מול הבית של עד המדינה, פילבר, הייתה, זה באמת אירוע שמצדיק כזה יחס, אבל עוד פעם, אני חושב שהדיון חייב להיות דיון רחב הרבה יותר מאשר יועצי נתניהו. יש פה, הם דוגמה, אבל יש פה אזרחים שהכלי הזה ננקט נגדם גם כן, ובדרך כלל אנחנו לא מדברים עליהם, ואני חושב שכאן צריך את הדיון. יכול להיות שמה שקורה בארצות הברית, שמה שנקרא פירות העץ המורעל, כלומר ראיות שנגבו שלא כדין, לא צריכות לשמש גם כאן בישראל כהודעה, או בעצם ראיה כנגד אדם, הודעה? אני רוצה לחזור משפט בכל תחור, אז אומנם נכון לגבי כל אדם, אבל ספציפית, כשמדובר בטלפון של יונתן אוריך, אני חושבת שרבים מעיתונאי ישראל עובר להם איזשהו גל קור במורד אגב, כשהם מבינים שהמשטרה עוברת על כל ההתכתבויות שלו שם, ולא בגלל שיש איזשהו משהו לא חוקי, ולא בגלל שיש משהו אפילו לא מוסרי או לא אתי, או לא מקצועי מבחינה עיתונאית, אלא בגלל שראינו שבאמת סביב כל הנושא המשפטי הזה, לא מבינים איך מתנהל סחר מחר, או מסע ומתן בין דוברים ובין תקשורת, אפילו זה קצת מילה גדולה, מסע ומתן, זה פשוט ככה התנהלות יומיומית בין יועצי תקשורת, בין דוברים, בין יחצנים לבין עיתונאים. ויש ביחסים האלה שבין התקשורת לבין דובר של האדם הכי חשוב במדינת ישראל, יש איזשהו באמת חיסיון שאמור להיות, שחוקר משטרה ראה אותו, אני לא יודעת אם הוא מבין את ההגדה. אני חייב לציין, הוא לא הדובר של האדם הכי חשוב במדינת ישראל, הוא דובר שעובד בליכוד, הוא לא דובר ראש הממשלה. אני חושב שכאן היה דובר שונה לחלוטין, אם דוברת ראש הממשלה הייתה נדרשת לתת את הטלפון הזה, זה משהו אחר, אבל מדובר אני לא חושבת שזה היה משתנה, ואגב, אני חושבת שזה בסוף ההבחנה, ואי אפשר להתייחס באותה דרך אל מישהו שהוא בסופו של דבר איש שעובד בעבור הליכוד. לפי דעתי, אופר גולן עובד. בסוף ההתנהלות של החיים העיתונאיים, ההבחנה הזאת לפעמים, ברור שאת אומרת שיש פה איזו שמירה על ממלכתיות, מטעם דוברת ראש הממשלה, אני לא אומרת שום דבר כזה, אבל בסוף בהתגלגלות של החיים הטבעיים והעיתונאיים, מדובר בשאלות שמגיעות, ומדובר באיזשהו דיון, ומדובר באיזשהו סחר, ובאמת, יש פה משהו ככה, לא, לא טוב. בואו נעבור לעניין הבא, וזה סתימת הפיות של הרשתות החברתיות. טוויטר חסמה לפחות 3 משתמשים ממחנה הימין. הם חשובים, אבל הם דגי רקק לעומת הסתימת פיות של טראמפ ושל בעצם חצי מארצות הברית.
מה לדעתכם צריך ואפשר לעשות? זה בעצם הרשתות החברתיות, שכל כולן זה פלורליזם ואפשרות לדבר, שומטות את הקרקע תחת רגליהן. גלעד. טוב, קודם כל, אני חושב שיש, אני מסכים שיש לפעמים שימוש יתר. אני גם חושב שטוויטר ופייסבוק קצת ככה קיבלו כוח מול טראמפ ברגע שהם הבינו שהוא כבר זהו והוא בדרך החוצה. מצד שני, אני חושב שבסופו של דבר אנחנו ראינו את מה שהיה בקפיטול היל, ראינו את החולצות אושוויץ שכיכבו שם. יש תכנים שבהחלט ראוי גם בשיח חופשי ופתוח, לא לאפשר להם ביטוי, תכנים שנוגעים להכחשת שואה, שנוגעים לעידוד מעשי אלימות, הם בוודאי ובוודאי תכנים שאסור שיהיו ברשתות חברתיות, גם במקום שאני מסכים, צריך כמה שפחות... אבל אולי לא, אני מנסה ככה לאתגר את עצמנו, אולי לא, אולי אנחנו אומרים, זה הכלי, עכשיו אם יש מישהו שהוא מכחיש שואה וזה אסור על פי החוק, שיעמוד לדין על מה שהוא עשה. אבל בעצם שהפלטפורמה תישאר לחלוטין פלטפורמה נקייה. מה את חושבת, הודיה? שבסוף יש פה סיפור שהוא כלכלי ומסחרי, ויש עניין של מוצר, וראינו כולנו לפני שבועיים, כשוואטסאפ שינתה את גדרות הפרטיות, והייתה איזושהי עזיבה, או אפילו יומר בעזיבה המונית של וואטסאפ, איך פתאום היא חזרה במהצעד הזה. אז צריך להבין כאילו את המשחק הזה, אין פה מה לצעוק על פלורליזם, אין פה מה לצעוק על דמוקרטיה, בסוף אנחנו מדברים פה על מוצר, על כלכלה, על דברים שמשתלמים או לא משתלמים לחברת ענק. אבל למונופול, כלומר, ממש, אי אפשר להשוות שום רשת אחרת לפייסבוק ולטוויטר, כלומר זה לא שעכשיו נכון. כולנו נעבור לרשת נכון, אחרת, אנחנו יכולים לשבת ולזכות פעם ויותר מזה הרשת פרלר גם נחסמה על ידי גוגל, כלומר הם באמת מונופול מאוד מאוד חזק. נכון, אנחנו נסכים, אני עוד פעם, אני חושב שאנחנו יכולים... נכון, אני אומרת, אבל אנחנו יכולים לשבת פה ולצעוק את כמה חוצים. רגע, שנייה, הודיה, שנייה, גלעד, כן. שתכנים שאסור לתת להם ביטוי גם ברשתות חברתיות, אני חושב שהרבה לפני הליכים משפטיים, כי הם יכולים לגרום את הנזק לפני שהליכים משפטיים יגידו, ראינו בסופו של דבר נהרגו 4 אנשים בקפיטול היל באותו יום, זאת אומרת דברים קורים. יחד עם זאת חשוב מאוד לשמור על שיח כמה שאתה בטוח, אני חושב הנה אחד מתוך אותם 3 אנשים שדיברת עליהם לדעתי כבר הוחזר, אני חושב שבאמת שמשתמשים בכלי הזה בצורה יותר מלא חופשית, אז באמת בסופו של דבר נגרם נזק, ונכון, אני חושב שגם יש פה צודקת עוד, יש פה גם אלמנט כלכלי, אני חושב שטוויטר בהקשר של טראמפ, טוויטר מבינים, טוויטר וגם פייסבוק מבינים כרגע באיזה צד החמאה המרוחה, ובהחלט מתכוונים לצד הזה, כן. שזה גם לחשוב עליו ולקחת את החשבון. כן. מעניין אם לא ירחק היום שזה יגיע לפה, ופוליטיקאים כאן יחסמו, בואו בזמן שנשאר לנו נדבר קצת על ה... פוליטיקה, קודם כל השולמנים התפזרו להם בין המפלגות, קבוצה שמראש הודיעה שאין לה שום עניין להיות בפוליטיקה, פתאום הופכה להיות כן פוליטית, אבל הם לא הצליחו למנף את הכוח שלהם ככוח חזק אחד, עוד היה, מקווה שאת שומעת אותנו. כן, מקווה שלא התעקשו. גם עכשיו בעצם אין לנו שום גרנטי שבתוך הפיצול השולמני הזה, שאחד לכאורה נשאר עם בנט ודמויות מרכזיות אחרות עברו לליכוד, אכן הם סוחפים אחריהם קבוצה ניכרת של מצביעים, או באמת כוח כזה של אנשים שגם ישנו את הצבעתם בקלפי לפי מה שמנהיגי השולמנים יאמרו לנו, זה עדיין באמת חידה לגמרי מבחינה פוליטית איזו השפעה יש להם. יש באמת איזושהי עלייה קלה אצל בנט, ויש איזשהו ייחוס אולי לצד הזה של צירוף השולמנים לפני שהם מתפצלו, אולי באמת המיתוג הזה שלו מחדש, כמפלגה שמתמקדת בצערות הפרנסה החשביות שרבים מאזרחי ישראל מתמודדים איתם. כן. אבל כבר עכשיו, בעיניי זה ממש חידה, זאת אומרת, האם יש לזה איזושהי השפעה? וזה ידוע שבישראל בסוף הרבה פעמים חוזרים באמת לבייסיק, מבחינת מה שאתה מאמין בו מהבחינה המדינית והביטחונית, וכל מיני אווירות כאלה ואחרות נוטות לחלוף די במהרה. כן, אם כי מפלגות ותיקות כאלה שהייתה להם אג'נדה במשך שנים, כמו העבודה והבית היהודי, נעלמו מהעולם, גלעד, התייחסות שלך. למפלגות האלה, קודם כל אני חושב שמתחילה איזושהי דחייה, גם במפלגת העבודה, אני חושב שבסך הכל אנחנו רואים שמפלגת העבודה היום היא בעצם המפלגה היחידה שקיימה למעשה מקיימת שני סבבים של פריימריס, גם ליושב ראש, גם לרשימה. בסדר, בהשתתפות ממש מבחינתם זה מביך, לא?
אני לא חושב שמביך, בואי, אם כבר היום דיברנו על הסקר היום, אז כבר, הם היום כבר עברו את אחוז החסימה, הורידו את חולדאי אל מתחת לאחוז החסימה. היו שם הרבה מאוד בעיות בפריימריז, אני חושב שמרב מיכאלי הגיעה להצביע והבינה שבהתחלה היא לא רשומה בספר הבוחרים. כן. היו שם לא מעט בעיות. פרט שולי. פרט שולי בסוף הצליחה, אבל עצם העובדה שאנחנו מתעסקים בהם ועוסקים בהם, והם נמצאים בשיח ורואים שהם עולים, אני חושב שזה טוב, וזה בעיניי, יש בזה איזשהו משהו שאומר, חבר'ה, בכל זאת יש משהו בתהליך הדמוקרטי, יש משהו במפלגות שבאמת מייצרות תהליך דמוקרטי, מייצרות בחירה של אנשים, שאנשים יכולים להגיש מועמדות, להציג את עצמם ולהיבחר, וגם הבית היהודי, אנחנו רואים שחשבנו שהמפלגה הזאת לחלוטין מתה, כרגע היא קצת מקרטעת, אבל היא כנראה כן תהיה מיוצגת בכנסת הבאה. כן, עם עוד מנהיגה אישה, זה המשותף אולי לשתי המנהיגות האלה. אגב, זה גם תוצאה של חוץ מאשר בלד, נשים רגע את בלד בצד, שתי המפלגות היחידות שערכו מערכות בחירות פנימיות, ובלד פשוט לא הייתה אישה שהתמודדה, אז לא, זה נבחרה אישה. זה עוד סיבה להאמין בדמוקרטיה מבחינתי. יפה, טוב שיש עוד מישהו שמאמין. תודה רבה לשניכם, גלעד איימן, הודיה קריש חזון, שיהיה לכם לילה מצוין. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד יהיה איתנו אברהם קריגר, יושב ראש שם עולם, לקראת יום השואה הבינלאומי. כבר חוזרים. שבנו אליכם ולקראת יום השואה הבינלאומי שיהיה מחר, מצטרף אלינו עכשיו, הרב אברהם קריגר, יושב ראש מרכז שם עולם. שלום, לילה טוב. שלום, לילה טוב, ערב טוב. אז אולי נתחיל בפרט מעניין שאתם חשפתם בשם עולם. אולי קודם תגיד מה זה שם עולם, למי שלא מכיר. אוקיי, שם עולם זה מרכז בינלאומי שעוסק בשואה מעל 20 שנה, ומציף את התפיסה הנרטיבית שמעבר להיותה של השואה, טרגדיה גדולה של העם היהודי, מתחוללת במקביל מציאות של עוצמת נפש, אדירה של שאלות ערכיות, מוסריות, זהות ושאלות רוחניות, שהעם היהודי מוציא מתוכו דווקא ברגעים שהוא נמצא בקצה הקיום האנושי. ואתם בעצם על התפר הזה של בין אמונה ושמירה על היהדות והשואה, מביאים להרבה מאוד הישגים בתחום המחקר וההנחלה. ואחד הדברים שחשפתם היום זה איזשהו ארנק שנמצא, שאנחנו רואים אותו עכשיו, עשוי מאורות של ספר תורה, דבר די מזעזע האמת. מה הסיפור של הארנק הזה? הארנק הזה הובא אל שם עולם על ידי משפחה שבסיור בפולין, באזור השורשים המשפחתיים שלה, ניגש אליהם פולני מקומי וסיפר שם סיפור של מישהו שאביו בזז בזמנו גבילים של ספרי תורה, והכין מזה, הוא היה רצען, והכין מזה כל מיני תיקים וארנקים, והוא חש מזועזע למפרע היום כשהוא מבין את מה נעשה עם אותם גבילים, והוא נתן להם את אחד מהארנקים הללו כמין, אני יודע איך לקרוא לזה, מתחושת שיתוף וחזרה לבית, של הגביל הזה חזרה לתוך העם היהודי. אני במקביל שמעתי, אני לא יודעת אם גם זה קשור אליכם, על איזשהו בונקר שהיו בו תפילין, הרבה מאוד תפילין שהוחבאו. נכון, גם כן, בתוך המתחם של גטו ורשה, האזור הגטו הגדול. בזמנו נעשו שם חפירות כדי לבנות, יש שם שטחים, הגטו נהרס הרי, בסוף המרד נהרס חלק עצום ממנו, ואת שאר הפולנים לאחר המלחמה הרסו את הבניינים, את רוב הבניינים שנשארו, ונשארו שם חלקי אדמה פשוט חשופים. אותו שטח היה שטח ללא מבנה מעליו, אבל הבונקרים, המרתפים, התת-קרקעים שהיו בכל בית פולני ממוצע, אז הם נשארו, וכשבאו לחפור פנימה שם ולפצח אותם, התגלה שאחד מהם הוא פשוט עם עזובה גדולה כמובן, אבל עם המון פרטי רכוש מוזנחים, ובצד היו שם כמה ארגזים עם תפילין. התפילין הללו כנראה שימשו לפי המיקום פלוס מינוס שאנחנו יודעים של הבונקרים הללו,
הם שימשו כמין נקודת מעבר פנימה והחוצה מהגטו, כנראה בעת המילוט בתקופת המרד. חלק מהתפילין, כבר כנראה פולנים מקומיים מיד לאחר המלחמה, הצליחו להיכנס לתוך אותו מרתף, ופתחו אותם וחיפשו בתוכם, בתוך הבתים של התפילין, אולי מוחבאים שם איזה יעלומים, או אני לא יודע משהו בסגנון, שהם נואשו מכמה, אז הם הותירו את השאר שלמים. וואו. ואלה מצאו את מקומם חזרה לתוך העם היהודי, לתוך המקום הטבעי של מי שהניח אותם קודם לכן, אולי יהיה אפשר איתם לחבר גם את הדור הצעיר. כן. אני רוצה לדבר איתך על יום הזיכרון הבינלאומי לשואה. מצד אחד, איזה יופי, העולם כולו מקדיש יום אחד כדי לדבר על השואה, ומהצד השני, זה הופך להיות מין יום זיכרון לשואה של כל אחד. כלומר, המילה שואה נשחקת, והשואה של העם היהודי, שבאמת הייתה הדבר הנורא ביותר והסיסטמטי ביותר, נשחקת, וכל אחד פתאום מדבר על, על שנאת האחר וכולי. איך אתה רואה את זה? אני חושב שבאמת נכון, לצד הצורך אולי והחשיבות של להפוך את היום הזיכרון לשואה גם לסיפור ולאירוע בינלאומי שהאומות האחרות מתייחסות לזה, ובוודאי שלאומות השונות יש מה להתייחס ליום השואה, אנחנו בעקיפין, ויש כאלה שמנצלים את זה במישרין, להפוך את היום הזה ולהפוך בכלל את סיפור השואה לסיפור אוניברסלי, לסיפור שקודם כל מתכתב עם אסון לאומי של עמים רבים בעולם, עד כדי משפטים שאתה שומע שבו לא נשכח שנגיד כ-6 מיליון יהודים שנרצחו בשואה, ונגיד מתוכם סדר גודל של כ-3 מיליון יהודים מפולין, בו לא נשכח שאותם 3 מיליון היו פולנים, כן, הם היו אזרחים פולנים, אז זאת אומרת שנספו 3 מיליון אזרחים פולנים. כן. כן, ולהכניס את זה מיד לאיזה קונטקסט רחב של מיליונים רבים שנספו, שנהרגו בשואה. בשואה נהרגו, במלחמת העולם השנייה יותר נכון, נהרגו מיליונים רבים, אבל הייחודיות של השואה נשארה בעינה, במקום של, אנחנו לא מכירים שהם יצאו לצוד, אדם שגם היה באיזה אי בודד וזהותו הייתה יהודית, כן. והם גם לא התחילו לחפש באומות אחרות, מישהו ששלוש דורות לאחור היה עוד איזשהו סימן משפחתי, סבא או סבתא יהודי. יתרה מזאת, לצערי הרב, יש גם כאלה שלוקחים את זה גם בתוכנו לעתים, מתוך חוסר הבנה משווע, למקום של במקום שהשואה תהווה מבחינתנו מודל ומקום להערכה ואיזה מין זרקור שמאיר את דרכנו מבחינה מוסרית וערכית, הוא הפך להיות מקור להלקאה עצמית. כן. הוא הפך להיות מקור שאנחנו מסתכלים על הרוע ועל הרצחנות של הגרמנים, ומנסים לכאורה ללמוד מזה קווים מוסריים. אנחנו צריכים ללמוד את הקווים המוסריים שלנו מהמרצחים, בוא נלמד את הקווים המוסריים שלנו מאותם יהודים שעמדו בגבורה. לחלוטין, וזה בדיוק מה שאתם עושים. הרב אברהם קריגר, תודה רבה שהיית איתנו, שיהיה לילה טוב. לילה טוב, בשמחה. וכבכל לילה, אנחנו לא הולכים לישון בלי להרים את הרוח עם פסוקו של יום. מצטרפת אלינו עכשיו חלית הביבי ברקת, מייסדת המיזם הלוז העברי. לילה טוב לך. לילה טוב, שרה. איזה פסוק בחרת לנו? איזו אמרה? בחרתי פסוק שכתב רבי יהושע בן לוי במסכת אבות, והוא אומר, כל יום ויום יוצאת בת קול מהר סיני ואומרת, אוי להם לבריות מאלבונה של תורה. על הפסוק הזה שואל מרן החידה, מה התורה כל כך נעלבת? יש הרי מספיק תלמידי חכמים, או כל כך הרבה תלמידי חכמים שעוסקים ביומם ולילה. הוא שואל ומשיב שלכל ישראל יש להם חלק, שכל אחד קיבל אותו מהר סיני, וצריך שאת אותו חלק יתרח ויעסוק בתורה להוציא לאור חלקו. וזה אי אפשר על ידי האחר. כך שבעצם התורה לא יורדת מהר סיני בחתיכה אחת. כל אחד מקבל חלק אחר רק שלו. וכמו בפאזל, רק אם כל אחד יביא את החלק שלו, רק אז התמונה תהיה שלמה. מקסים. לכל אחד ואחת מאיתנו. את אומרת בעצם, התורה לא שייכת לרק מי שאמור להיות מחזיקי התורה, אלא שהתורה נעלבת אם לא כל אחד ואחד מאיתנו מביא אותה לידי ביטוי.
כן, לכל אחד ואחת מאיתנו יש אחריות לברר ולהביא את החלק שלה או שלו, אבל באותו הזמן יש לנו גם חובה לאפשר ולעודד את כל האחרים להביא את החלק שלהם, כי רק כך באמת התמונה תהיה שלמה. מקסים. אני יכולה להבין למה בחרת את זה, אבל בואי תספרי את למה בחרת את הפסוק הזה. אנחנו הבאנו איתנו מסורות עשירות מהתפוצות לארץ ישראל, מסורות שיכולות להשאיר את התרבויות השונות, גם אלו שלא חוגגות אותם בעצמם. לדוגמה, מחר ליל ט"ו בשבט, ואנחנו חוגגים גם את המלידה של יהדות הודו. איך זה נקרא שוב? המלידה. מלידה. כן, זה מועד שנחגג עוד מהמאה ה-75 לפני הספירה, יהדות הודו, כמה מהם, שבע נשים ושבעה גברים, עזבו את הגליל, ירדו למצרים, עלו על ספינה שנטרפה לחופי נגהו בהודו, ושם הם שורפים את הפרה כפי שהם רגילים לעשות בקורבנות, ואליהו הנביא נגלה אליהם, מחיה את הפרה ומבקש מהם לכבד את ערכי המקום, ומבטיח להם שיום יבוא והוא יאחד אותם עם עם ישראל, הוא מבטיח להם את זה בט"ו בשבט, והם כאות הוקרה לברית שהוא קראת איתם, מקיימים בטקס מפעים את מנחת השלום שהייתה נהוגה בבית המקדש, הם לוקחים פוהה וחמש פירות וחמישה מכל סוג כנגד חמישה חומשי תורה, את הפוהה הם עורמים כמו הר סיני, ועל לצד הפירות האלו ועליהם הם שמים ורדים ובשמים, וככה יש גם את תורי פרי העץ, האדמה. אז מקסים, אז בעצם את אומרת שבהודו נחגג ט"ו בשבט כחג של ברית, והדמות הגדולה היא אליהו הנביא, ואנחנו רואים את אותו אלמנט של פירות, והבאת קטע מתוך מה שאומרים במלידה, בוא נראה את זה רגע שוב. יש קטע שאומרים במועד. הנה, אנחנו רואים בסימן טוב ובמזל טוב, אליהו הנביא זכור לטוב. נכון. עד כמה, את מתעסקת הרבה עם באמת החייאה והשבה של חגים יהודים שחלקם נשכחו אי שם בגלות, ולהשיב אותם שיהיו חלק מאותה תורה, כמו שאת אומרת, של כל אחד ואחת מאיתנו. עד כמה המלידה נחגגת היום בארץ בט"ו בשבט? היא נחגגת בבתים, היא נחגגת גם בחנוכת בית, גם בלידה, גם לקראת גיוס, בעצם בכל טקסי המעבר של התחלה של דברים חדשים, בט"ו בשבט היא בעצם מנחת השלום. עד לפני שלוש שנים היא נחגגה אך ורק בבתים, לפני שנתיים יצרנו אירוע ראשוני במרחב הציבורי, שנה שעברה התקיימו 70 מלידות במרחב הציבורי, גם בישראל, גם בהודו, בארצות הברית, הדור החדש של בני ישראל מהודו הובילו את זה ביד רמה ובשליחות גדולה, וזו ברכה לכולם. צריכים לראות את המלידה כבשורה של ממש, מלידה בחילופי אותיות זה למידה, ואנחנו כחברה ישראלית יכולים ללמוד מהברכות שמברכת האימא שהיא שמה את הפועה, ברכות ללא טקסט, ומהברכות הטקסטואליות שיש שם, מהייחוד המשפחתי, מהכוח שמעניקים לכל אדם ואדם ברגעים חשובים בחיים, הקהילתיות הזאת, הכבוד למבוגרים, הכבוד לטבע, וכוחה של אמונה. מקסים. כן. יופי, חלי טביבי ברקת, שלחת אותנו לישון עם קצת רוח. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה. שיהיה לילה טוב וט"ו בשבט שמח. ט"ו בשבט שמח. לילה טוב גם לכם, תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר, בשעה 11 בלילה, להתראות.